אין ויכוח בינינו, אני חושב, על כך שצריך לקבל את פסיקת בית המשפט המחוזי בעניינו של קצב. הייתי שם ביום חמישי, הייתי מחוץ לעולם, בדיוק שהסתיימה הקראת פסק הדין, וקצב יצא החוצה. היה מחזה לא קל, אני חייב להגיד. כי קודם כל הייתה אווירה, אתה יודע, ניחוח של לינץ' עמד באוויר. כל הצלמים התנפלו, ואנשים בצד צעקו כל מיני צעקות, אלבונות הטיחו בקצב, ונדמה לי שמישהו גם השליך עליו מכשיר טלפון סלולרי, לא כל כך דיברו על זה. וגם, אני מודה, הפריע לי השמחה, הייתה שם שמחה גדולה, לא נעים להגיד, של מפגינות. תראו, זה יום עצוב מאוד למדינת ישראל. אז למה לחייך מאוזן לאוזן? אולי תסבירו לי. אני חושבת שגם לגבי באמת הקושי לראות את האיש הזה, שאני מאמינה שבאמת האוויר יצא לו מהגוף וחרב עליו עולמו, אין לי שום שמחה לעד אליו. אני חושבת שהוא ברגע קשה. אני חושבת ש... יש משהו בפרשנות של השופטים שאני חושבת שהייתה צריכה להיות יותר מורכבת, במובן הזה שהוא באמת חי וסיפר לעצמו שקרים במשך כל השנים, באיזשהו דיסוננס, באיזושהי הונאה. הכחשה, אני באמת סבורה בנפתולי הפסיכולוגיה, שהוא האמין לעצמו, שהוא פה הקורבן והן המעוולות הגדולות. עכשיו, לגבי, כמו העצב שלו, כך לגבי השמחה שלהן, תראו, זה לא רק הקורבנות הספציפיים. הנשים שהיו שם זה נשים שעוסקות בטיפול בקורבנות במשך שנים. ואנחנו ראינו הרבה פרשות כאלה, כולל פרשת קצב, שבה ברגע שקורבן באה, היא הופכת לדימון. משמצים אותה, מכפישים אותה. היא צריכה להסתיר את שמה ולהיות א' או ה' או ל', כיוון שלא תהיה לה שום אפשרות בקריירה. טוב, זה יש חוק שנועד להגן עליהם. אז אני לא... נראה שזה אבא אולי מאבות החוק הזה. נכון. אני לא אלחם על השמחה הזאת, אני לא גאה בה, אבל אני אומרת, יש הבדל בין הסבר להצדקה. אני לא מצדיקה אותה, אבל אני יכולה להבין אותה. אני רוצה אולי להוסיף מזווית טיפה שונה. גם אני שותפה לתחושה שיופי לא הייתה בי שמחה לעד. כן הייתה בי תחושה שנעשה צדק. עכשיו, שמעתי אנשים אומרים, איזה יום היסטורי. אני לא יודעת, בעיניי כשאנס עומד לדין, או קובעים שהוא אנס, זה לא יום היסטורי, זה מובן מאליו. אז הרבה התעסקו בנאשם עצמו בקצב, בית המשפט אמר את מה שהוא אמר עליו. אני חושבת שפחות התעסקו בימים האחרונים, בכל אותם נאשמי משנה, בתקשורת שידעה ושתקה, בחברי הכנסת שידעו ובחרו בו לנשיא המדינה. אני הייתי חברת, לא, אני לא ידעתי, אבל אני יודעת שיש כאלה. הרוב לא ידעו גם? לא, הרוב לא, אבל היו כאלה שידעו. מעט מאוד. בסדר, אבל אלה שידעו שתקו, אלה שהיו בתקשורת ידעו שתקו. את יודע מה, גם על הפרקליטות, על עסקת הטיעון המפוקפקת והמחפירה, ועל עורכי הדין של הפרקליטות שהשמיצו את המתלוננות כדי להצדיק את עסקת הטיעון. וגם על פרקליטי היוקרה של משה קצב, והיחצנים שהוא שכר, שרצו מאולפן לאולפן והשמיצו והכפישו את המתלוננות. צריך לדבר גם על הגורמים. יש פה באמת שיעורי בית לפרקליטות. כי אנחנו זוכרים לפני כמה חודשים, היה משפט שהיה רוח שערה בישראל ובעולם על אנס שהורשע בעסקת טיעון, על כך שהוא הציג את עצמו בשם יהודי והוא היה ערבי. ואחרי כמה שבועות, אחרי שכולנו זעקנו על המסר שיוצא מבית המשפט, התברר שהיה שם אונס פרופר, פארקסלס, תוך שימוש בכוח. והפרקליטות הלכה לאיזו עסקת טיעון ככה מרוככת שלא נתנה מקום לסיפור. יכול להיות באיזשהו מקום באמת מזוז בשעתו, הוא לא סס להעמיד לדין נשיא בישראל, הוא הפגיש שהקלון שהדבק בקצב זה בעצם קלון שדבק בכולנו. אז אפשר, היו לו עקבות, הוא לא היה בטוח לגמרי, אם אתה לא בטוח לגמרי, אל תגיש כתב אישום נגד נשיא מדינה. אני דווקא מסוגל להבין אותו. לגבי השמועות, היו שמועות, תראי, זהבה, יש הרבה שמועות בחיים, ואם נתחיל לחיות, להתפרנס משמועות, אז חיינו יהיו גיהנום, כי על כל אחד יכולות להיות שמועות, ואם הוא מכחיש, אז אולי לא מאמינים לו. הבעיה היא שבמקרה של עבירות מין, להבדיל מעבירות אחרות, אז אנשים אומרים, מי יודע מה היה שם, וזה רק להתעסק עם כמה מיידליות. אבל מה הפתרון שלכן? את ממצא למשפטים. העניין הוא שהתחושה שלי זה שלו הייתה שמועה על שוחד, או שמועה על מעילה בכספים, אנשים היו הולכים ובודקים את זה הלאה. כאן זה מסוג הדברים שנחשבים סוג של זכות יתר, של איש שררה, שהוא קצת מתעסק, אז בסדר, אבל הוא בחור רציני, כמו שאמרו על בר לב.